אני רונן כהן, גר בנתניה, נולדתי גם שם. הסיפור שלי ושל ענבל התחיל לפני שנתיים, בגיל 15. מה שקרה, יום אחד הלכתי, אני ועוד 3 חברים, הלכנו ככה לים, הגענו לטיילת, אני ויניב. איך אנחנו הולכים, אני רואה אותה מרחוק. מה יפה? לא ראיתם דבר כזה, דומה לפרח לוטוס. אומר לכם, איך אני רואה אותה מרחוק, אני שואל. בואי, כפרה! היא באה, ראיתי שזה כאילו... הייתה קצת מביישת, אבל היא באה בסוף. היא באה, שאלתי אותה איך קוראים לך וזה. דיברנו קצת, קבענו באותו ערב. הלך למסיבה בחוף, אני וחברים שלי הלכנו למסיבה בחוף בנתניה. הלכנו בערב למסיבה, היא באה עם מיטל, חברה שלה, חברה הכי טובה שלה ועוד כמה חברות. וראיתי אותה ככה, למדתי קצת מהצד נבוש, אבל ראיתי אותה בעיניים. הזמנתי אותה לרקוד, רקדנו באמת. נראה לי שעבר נצח נצחים, רקדנו איזה 5 דקות ביחד. הבאתי לה כוס פנטה גם וזה, פינקתי אותה, באמת. היה ערב אחד מהחוויות. אחר כך לקחתי ממנה מספר ICQ שלה, כבר יום אחר כך התחלנו לדבר וזה שלחתי לה תמונה שלי, שלחתי לה תמונה הכי יפה שלי מהבר מצווה שאני עולה לתורה. אבא שלי והרב ככה מצדדים שלי. ובאמת הקשר נקשר, והתחלנו לדבר כל יום קבוע כאילו, גם בימים לא זוגיים דיברנו וגם בימים אי זוגיים דיברנו. וככה באמת היינו תקופה ארוכה, ככה 3 שבועות באמת היינו מדברים כל יום, כמה פעמים ביום גם לפעמים, לא רק פעמיים, לפעמים גם פעמיים יותר. ואז באמת הלכתי לחברים שלי ואמרתי ליאני, חבר הכי טוב שלי, זאת אהבת אמת, אני רוצה לשאול אותה חברות כאילו, זאת, אם יש אהבת אמת זאת היא, זה החיים שלי כאילו, זה הנשמה שלי. והתכוונתי לכל מילה שאמרתי כאילו. הוא אמר לי, אחי, תציע לה. באותו ערב החשיך והתקשרתי אליה, קצת נמוך לספר את זה, אתם יודעים עכשיו זה, אבל התקשרתי אליה ואמרתי לה, תגידי, אפשר לבקש לך מההורים? היא צחקקה ככה כמה שניות והיא אמרה, מסכימה. כי לא הבינה מה התכוונתי, זה חיבור ראשוני כמו שאומרים, חיבור אפקטיבי. וזהו, נהיינו חברים בעצם, זה יום, באמת יום שאני לא יכול לשכוח אותו, זה היה 13 בספטמבר. זה היה היום שנפלו בו התאומים, 11 בספטמבר, כמו אותו, כמעט אותו תאריך, זה אותו דבר. וגם, אני לא אשכח את זה, יום אחר כך היא ביקשה להביא לה פוסטינור או בית מרקחת, קצת התביישתי, הלכתי בסוף, הבאתי לה את הפוסטינור שלה מהבית מרקחת, פוסטינורים, היה שם מדפים. אתה שואל אותי, מה אתה שואל? אתה שואל אותי כאילו מה רומנטי בעיניי? כן. רומנטי בעיניי זה באמת, נסענו, חופשה האחרונה נסענו עם המשפחות שלנו ביחד, נסענו לפארק המים בשפיים. התגלשנו ביחד במגלשה הכחולה, התחבקנו כאילו גם. והרגשתי בלב שלי שהוא הולך להתפוצץ כאילו. הרגשתי אותו פועם במהרה, כמו שאומרים. הוא פעם כמעט יצא החוצה. ואז אחר כך שאלתי אותה, כאילו היינו בבריכת גלים, וזה שאלתי אותה, היא אהבה אותי. והיא אמרה שהיא עדיין מסמפתת אותי, אבל היא כמעט אוהבת אותי. ושאלתי אותה, ענבל, עיניים, מה אני צריך לעשות? באמת, אני מוכן להביא לך כאילו כוכבה ושושנים. מה אני צריך לעשות כדי שתאהבי אותי, כאילו? אתה רואה, אני אומר לך את זה, כאילו יורד לי דמעת. ודמעת של אהבה. אמרה לי, אני רוצה פרח. ישר הלכתי כאילו, באמת, הלכתי לסופר הכי קרוב ליד הקופה עם הסיגריות, קניתי לפרח של אהבה. הפרח הזה מסמל את האהבה שלי. הוא סגול עם ירוק, צבע סגול. ואז הבאתי לה גם עם זה פתקה. מלאך שלי, אני אוהב אותך.
והכי חשוב, הכנתי לה מגנט עם לב שיכולה לקלוט אם מישהו נתן לה הודעה או אם היא צריכה לקלוט בסופר, היא קורטונה על המקרר בבית. לפי דעתי, אם אתה שואל, אני רומנטיקן, אני גבר רומנטיקן. אם אתה שואל אותי, אני גבר רומנטיקן. יש לי חלומות, אני לא אומר שאין לי חלומות. יש לי הרבה חלומות שמתגשמים. והחלום הכי גדול שלי בעצם זה לקבור אותה לידי. לקבור אותה בגדול. באמת, אני מקווה שנחיה לנצח. של בוסם